גל מילר, אני עושה לך טיול קצר באופניים. יש פה מסלול שאתה רואה שזה מסילת רכבת שהייתה פעם. זה מסלול של איזה 15 קילומטר, עשיתי וחצי ממנו, אני חוזר חזרה כבר. אתה רואה גם שהשמש מדרום, כי אני נוסע עכשיו צפון, האוטו חונה באיזה עיירה ליד. ממש נחמד. תסתכל גם איזה פטנט מצאתי לקשור את התיק. זה אופניים של רלי שנתנו לי בינתיים. מספיק הילוכים והכל, בלי קסדה. עכשיו תראה, אני אעצור פה. זה מקום ממש ממש נחמד. יש פה איזה אגם פרטי של איזה מישהו. אתה יכול לראות איפה אנשים גרים פה. זה נוסע ונוסע ונוסע לאיזה, יש פה איזה עיירה שנקראת ניו פלס, שיש באוניברסיטה. אתה רואה את הצל שלי. בואו ניסע עוד קצת. אני לא רוכב כזה, אין לי פה לא ציוד לפנצ'רים, לא קסדה, לא שום דבר. כי אני חנול כזה, אני נוסע בשטח יחסית טוב, אבל אתה יכול להרגיש את התנועה. התנועה ממש ממש כיפית. ואני אסתום את הפה קצת. למה אני פה היום? כי יש היום יום יוצא דופן עם מזג אוויר ממש נחמד, איזה 24 מעלות, שזה יחסית מפתיע מאוד. אז אני קצר. הנוף פה כמובן אחרת, בגלל שהעצים מוציאים פה מלא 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 סוגי צבעים, אז הכל מלא עלים למטה, אז השטח די מרופד. דרך אנחנו נגיע לצומת. השביל הזה כל הזמן חוצה כל מיני כבישים קטנים, אז אפשר לפעמים לרדת רגע מהמסלול של הרכבת. עשיתי את זה קודם לכמה דקות. הנה צומת אחת. תראי. הנה עוד כבישים, ועוד כביש. זה נקרא וולקיל ואלי רייל טרייל. אני חושב שהוא כבר קיים פה איזה 20 שנה. וזהו מילר, אני ממשיך בדרך. מקווה שנהנית.